אוקיי, יאללה בוא. פתחנו יחסית מלא. כן, אני יכול לפתוח עוד, אבל מכיוון שיש לך שעה, אז אנחנו נקצר. אבא שיהיה לנו איזה 5 שעות שניות ככה, בוא נעשה את זה ונצא את הכל. זה גם כן אפשר לפרוץ. יאללה בוא. לא סתכל. אז זה, אבל אני לא יודע איך. זה הדבר הזה זוכר ש... On me now! אתה רשת בו? מי מי? חכי חכי, אל תצא עדיין. תן לי להם להתעמק מסעד הסוף. זהב תיק. יש כאן תיק עדיין. דן בא לך להורגה? כן. איי, זה... תקשיב, מה יעצור אותי עם דבר כזה? תסביר לי. תסתכל מאחוריך ותבין. מי המניאק שצעף בי? מאיפה צלפו? ואני אוריד לו את הראש. בואה! הם באים בהם לאט. למה אתם באים לאט? יאללה, מה עושים? שנייה, אני עושה את מיצים מנוסף. הוא נראה כאילו הוא קצה כמו כלב מעולף. יאללה, בוא נעוף מפה. החלום שלו פה לא נשבר. יאללה, לא סיימנו, בואו. מה ירה עליי? תיכנס. רגע. או, פיגי. קח אותו. רק תקנת אותו. Give me פיגי. What the fuck, פשוט השתגעו פה. עוד פיגי. אוקיי. יאללה, עצרנו פה? בוא נעוף לפה. יאללה, לבשים. נאי, כמה עשינו מזה? בוא נראה. צערנו עשינו סך הכל 213. מה זה אחר הזה? לא עשינו כזה הרבה. לא, זה היה מוזר. בטח הרוב היה פצצות. רגע, בוא נראה. רגע, מה עם הפיגי? עשינו הרבה עם הפיגי. כן, עשינו הרבה עם הפיגי. XP... אבל עלינו הרבה רמות. באיבנט עלינו הרבה רמות. עליתי ל-25 על הקלפים. אותו קלף. צבע. אהבתי את שלי. מה קיבלתי? איזה כיף, קיבלתי נשק גבוה. למה אני תמיד מקבל את הנשקים הטובים? אל תשאל אותי.